האם יכול להיות שיש הוכחה מתמטית חד משמעית שכל פרט ופרט ביקום שלנו מבוסס בצורה כזו או אחרת על סדרה מתמטית אחת המאחדת הכל? והאם יכול להיות שהסדרה הזו צפונה בתוך אותיות השפה העברית ובאותו הזמן מאלצת את האותיות לייצר מילים בעברית התואמות לבריאת היקום על פי התיאור התורני? כל פרט ופרט ביקום שלנו, ממבנה היקום עצמו למבנה הגלקסיה במערכת השמש שלנו, פרחים, עצים, חרקים, זוחלים, יונקים, יצורי המים למיניהם, גוף האדם, ה-DNA שלנו ואפילו מבנה יסודות החומר עצמו, כולם מבוססים בצורה כזו או אחרת על אותה סדרה מתמטית. לפני כ-800 שנה, המתמטיקאי ליאונרדו מפיזה, הידוע בכינויו פיבונאצ'י, גילה סדרה מתמטית המופיעה בטבע במקרים רבים מאוד. סדרת פיבונאצ'י היא סדרה ששני איבריה הראשונים הם 1, 1, וכל איבר לאחר מכן שווה לסכום שני קודמיו. 1 ועוד 1 שווה 2, 1 ועוד 2 שווה 3, 2 ועוד 3 שווה 5, 3 ועוד 5 שווה 8, וכן הלאה והלאה עד אינסוף. הסדרה המתמטית הזו ידועה מאוד בעולם מכיוון שהיא מופיעה בכל כך הרבה מקומות בטבע עד כדי שנהוג לקרוא לה The God Sequence באנגלית. בתרגום חופשי, הסדרה המתמטית האלוקית. לכן, ניתן למצוא שלל רב של סרטים ומידע אודות הסדרה באינטרנט ובספרים רבים. בואו נבין את הסדרה יותר לעומק ביחד ונכתוב את איברי הסדרה הראשונים. אם ניצור מרובע קטן שכל צלע שווה לצלע אחרת, כלומר ריבוע בעל צלעות באורך x1, אז נוכל להמשיך וליצור ריבועים כאלו לפי האיברים הבאים בתור בסדרה. האיבר הבא בתור הוא שוב 1, אז כאמור נסרטט ריבוע נוסף שצלעותיו זהות בגודלן לריבוע הראשון שיצרנו. האיבר הבא הוא 2, אז הריבוע הבא יהיה מבוסס על צלעות באורך 2. האיבר הבא הוא 3, אז הריבוע הבא יהיה מבוסס על צלעות באורך 3. הבא 5, אחר כך 8, 13, ונסיים עם ריבוע שכל צלע שלו באורך של 21. כלומר, כל צלע בריבוע הגדול שווה ל-21 צלעות של הריבוע הקטן שאיתו התחלנו את הסדרה. והסדרה ממשיכה כך עד אינסוף. מה קיבלנו פה? ובכן, אם נסרטט את הקו הספירלי שיוצא מהפינות של הריבועים, נקבל רצף ספירלי הגדל בצורה מעריכית ספציפית. וכאמור, את הצורה המסוימת הזו אנו רואים בטבע במקומות רבים מאוד. בגלי הים, בקונכיות, בסופות, בהוריקנים, בסיבוב של הגלקסיה ועוד ועוד. למעשה קיימת סיבה נוספת שהסדרה הזו כה מפורסמת ושהיא מופיעה בכל כך הרבה מקומות בטבע, והיא שבנוסף לספירלה, סדרת פיבונאצ'י מייצרת את יחס הזהב בצורה מושלמת אינסופית. יחס הזהב זהו יחס מתמטי הידוע בכינויו הפרופורציה האלוקית. הוא נקרא כך מכיוון שהוא מספר מתמטי אי-רציונלי שמופיע בטבע במקרים רבים מאוד. הוא מעסיק את האנושות כבר כ-2000 שנה ונהוג לסמן אותו באות היוונית פאי. ערכו המספרי הוא 1.61803 וכן הלאה, וכאמור, היחס הזה מתקבל מסדרת פיבונאצ'י. כשיצרנו את הריבועים, בכל ריבוע שיצרנו השתמשנו בצלעות של שני הריבועים הקודמים לריבוע החדש, ובכך קיבלנו שכל צלע של ריבוע, החל מהריבוע השלישי, שווה לצלעות של שני הריבועים הקודמים לו. בתהליך הזה נוצרו לנו מלבנים. המלבנים האלו קרויים מלבני זהב, מכיוון שחלוקה בין צלעות הריבועים הפנימיים של המלבנים נותנת לנו את יחס הזהב בקירוב. וככל שאנו ממשיכים בסדרה, יחס הריבועים הפנימיים במלבנים נעשה קרוב יותר ויותר ליחס הזהב. והרי שסדרת פיבונאצ'י הינה סדרה אינסופית, ולכן אנו מקבלים את יחס הזהב בצורה מושלמת ואינסופית מסדרת פיבונאצ'י. לצורך ההמחשה, בואו נסתכל על איברי סדרת פיבונאצ'י מלמעלה למטה, ונחשב את היחס בין כל איבר לבין הקודם לו. כפי שאנו רואים, ככל שהסדרה מתקדמת, כך המספרים המתקבלים בצד שמאל מתקרבים יותר ויותר ליחס הזהב, עד כדי כך שהאיבר ה-16 ביחסו לאיבר ה-15 כבר נותן לנו את יחס הזהב בדיוק של 5 ספרות אחרי הנקודה העשרונית. וכך זה ממשיך להתקרב עוד ועוד ליחס הזהב, עד כדי התלכדות אינסופית עם יחס הזהב עצמו.
יחס הזהב כה מופלא ומדהים, עד כי הוא שימש כהשראה ללאונרדו דה וינצ'י בציירו המפורסם המונליזה, לעיצוב מכוניות יוקרה, משקאות, נעליים מעוצבות, ארכיטקטורה עתיקה ומודרנית ועוד ועוד. יחס הזהב מופיע במקומות רבים מאוד בגוף האדם, ואנו רואים אותו על גופנו פעמים רבות במהלך היום, מכיוון שאם נמדוד את המרחק בין סוף האצבע הארוכה לסוף כף היד עצמה, נוכל להכפיל את האורך המתקבל ביחס הזהב, כלומר ב-1.618, ועל ידי כך לקבל את האורך בין סוף כף היד ועד סוף המרפק. עכשיו, אם נתבונן בכף היד עצמה, נגלה את מספרי סדרת פיבונאצ'י בזה אחר זה ביחס בין עצמות האצבעות שלנו. יחס הזהב המתקבל ממספרי סדרת פיבונאצ'י נמצא גם ב-DNA שלנו, ביחס בין אזורי הסליל הארוכים לקצרים. וכן, בינואר 2010 למניינם, התפרסם באחד מכתבי העת המדעיים הידועים ביותר בעולם, Science, מחקר המראה שיחס הזהב נמצא במבנה החומר המינימלי והבסיסי ביותר. במחקר, שהוא פרי שיתוף פעולה בינלאומי על ידי חוקרים מגרמניה עם אוניברסיטת אוקספורד ואנשי מדע נוספים, בחנו את החתימות הקוונטיות של החומר ומצאו סימטריה ברורה, הנותנת את הערך הספציפי של יחס הזהב, 1.618. עכשיו נשאלת השאלה, מה הקשר בין סדרת פיבונאצ'י ויחס הזהב למעשה בראשית? האם יכול להיות שסדרת פיבונאצ'י ויחס הזהב נמצאים באותיות האלף-בית? מה הסיכוי שהאותיות מכילות את הסודות המתמטיים האלו עמוק בתוך שמותן? אותיות הקיימות אלפי שנים לפני שסדרת פיבונאצ'י נחשפה בכלל לאנושות, ובוודאי לפני חשיפת הממצאים המדעיים הקשורים לצופן פיבונאצ'י ויחס הזהב. כמו כן, אם אנו מתעסקים באותיות, האם יכול להיות שיווצרו לנו מילים באופן מתמטי? מילים המתאימות בדיוק לתורת הקבלה והתיאור התורני של בריאת היקום? בואו נראה. כדי להתבונן בשמות האותיות בצורה נכונה על פי תורת ישראל, יש לדעת כי יש 4 אותיות שניתן לכתוב אותן עם האות א', והן ה', ו', פ' ות'. דרכי הכתיבה שלהן על פי הקבלה הן: בכל אחד מסוגי הכתיב השונים יש סוד קבלי המלמד על מהות שונה, כאשר אנו נתרכז באות א', שהיא האות הראשונה באותיות האלף-ב' כמובן, ההופעה הראשונה שלה בתורה כראש של מילה, ובמילה אלוהים, בפסוק הראשון בתורה. אותו שם השם שאיתו הקדוש ברוך הוא ברא את היקום כולו, הוא ממשיך ומקיים אותו בכל רגע ורגע. האות א' מכילה בתוך שמה את אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא, השם א' ול', בתוספת של פ' סופית. מכאן נאמר, אלופו של עולם, ועוד ניתן להרחיב על האות הזו הרבה מאוד. נכתוב את סדרת פיבונאצ'י מלמעלה למטה, ונבחן יותר מקרוב את האות א'. כמו כל אות, האות א' היא אות אחת, אז נכתוב ספירת אותיות אחת. נכתוב את שם האות א', א' ל' פ', ונקבל 3 אותיות. נכתוב את שמות האותיות שוב, ונקבל 8 אותיות. נכתוב שוב את שמות האותיות, ונקבל 21 אותיות. כפי שניתן לראות, הערכים המתקבלים מספירת האותיות היוצאות מכתיבת האות א' הם 1, 3, 8 ו-21. בדיוק מספר כן ומספר לא בסדרת פיבונאצ'י. הסיכוי שכל שכבה נוספת תיתן שוב את המספר הנכון בסדרה יורד ויורד עם הזמן, מכיוון שאותיות נוספות נפתחות לנו כל הזמן. כך למשל, האות מ' לא הופיע בשכבה השנייה, והאות ת' לא הופיע בשכבה השלישית, וכן הלאה. אז מה הסיכוי שהפלא הזה ממשיך הלאה? כדי להמשיך ולספור את האותיות עד לרמת מיליונים, יצרנו תוכנת מחשב שמאפשרת לנו לכתוב בלחיצת כפתור את שם האות, וכך התוכנה כותבת את שמות האותיות היוצאות ממנה, שכבה אחר שכבה, וסופרת בעבורנו את מספר האותיות המתקבלות בכל שכבה. לינק להורדת התוכנה נמצא בתיאור הסרט, והקוד הוא קוד פתוח. למעשה מדובר בתכנות מאוד פשוט. המחשב סופר את מספר האותיות. אז כאמור, אנו כותבים את האות א' ומקבלים 1 ובכל אות. בשכבה הבאה, שם האות א', 3 אותיות. בשכבה הבאה, שמות האותיות מהשכבה הקודמת, 8 אותיות. בשכבה הבאה 21, אחרי זה 55 אותיות, 144 אותיות, 377 אותיות, וזה ממשיך להיות תואם בצורה מושלמת לסדרת פיבונאצ'י בדילוג על איבר אחד, כלומר אחד כן, אחד לא. נמשיך.
והנה השכבה הבאה היא 987. בדיוק הערך של האיבר הבא בתור. איך זה ייתכן? נלחץ שוב 2584. ושוב, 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 ושוב. הכל תואם בדיוק מושלם. וכך זה ממשיך עד אינסוף. כמובן שהמחשב קורס בשלב מסוים כי הוא צריך לספור את כמות האותיות וזה כבר עשרות מיליוני אותיות. ניתן לחשב זאת בנוסחה וזה די מסובך, אבל יוצא שיש התאמה של 100%. כך בדקנו גם את כל שאר האותיות באלף בית. וכצפוי, אות אחר אות נכשלה בהתאמה לסדרת פיבונאצ'י לאחר מספר שורות מועט מאוד, שכן, הסיכוי להתאמה בין אות לסדרת פיבונאצ'י שואף לאפס. ולא היינו אמורים למצוא ולו אות אחת שתעבוד בהתאמה, ובוודאי שלא בהתאמה מלאה כפי שיש עם האות א', ובכל זאת, התגלה פלא מאוד לא צפוי, והוא שהאות למד תואמת לסדרת פיבונאצ'י בדיוק כמו האות א', כלומר, החל מהאיבר השני בסדרת פיבונאצ'י, כל איבר שני נמצא בהתאמה של 100% לשמות הנפתחים מהאות למד. כאמור, קיבלנו התאמה בשתיים מתוך 3 האותיות המרכיבות את האות א'. שתי האותיות הראשונות, אשר הן מרכיבות את אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא, אל, נותנות לנו התאמה מושלמת לסדרת פיבונאצ'י, איבר כן ואיבר לא. כשבוחנים את האותיות בשיטה הזו, מתגלה הפלא הבא. האות פ', הסופית בשם האות א', גם היא נמצאת בהתאמה מלאה לסדרת פיבונאצ'י. הפלא הגדול הוא שהאות פ' משלימה את הסדרה מהצד השני, וההתאמה שלה היא מהאיבר הראשון, איבר כן ואיבר לא, עד אינסוף. יש רק עוד אות אחת שמכילה את סדרת פיבונאצ'י, והיא האות ה'. והיא חושפת את סדרת פיבונאצ'י באותה צורה שהאות פ' חשפה לנו אותה. כלומר, איבר כן ואיבר לא, החל מהאיבר הראשון. גם הפעם התקבלו שתי אותיות, שבצירוף יחד הן מהוות מילה בעברית, המילה פה. קיבלנו סך הכל 4 אותיות התואמות לסדרת פיבונאצ'י בהתאמה מושלמת של 100%. האותיות א' ול' מכילות את הסדרה באיברים הזוגיים, והאותיות פ' וה' מכילות את הסדרה באיברים האי-זוגיים של הסדרה. כשבדקנו את האותיות, ניסינו את כל סוגי הכתיב השונים, והאותיות א', ל', פ' וה', שהן היחידות המכילות את סדרת פיבונאצ'י, הן מכילות אותה אך ורק כאשר המילוי הוא עקבי, ובכל האותיות הנפתחות משתמשים במילוי הקבלי של החסד הידוע כמילוי א'. הסיכוי לקבלת ההתאמה ולו בתערובת של סוגי הכתיב שואף לאפס. הסיכוי לקבלת ההתאמה בכתיב אחד ספציפי שואף עוד יותר לאפס. הסיכוי שההתאמה תתקבל בצורה עקבית ותתקבל כתוצאה של אותה השיטה בכל האותיות המכילות את הסדרה עוד יותר שואף לאפס, והסיכוי שזה יקרה דווקא במילוי של האות שמכילה את סדרת פיבונאצ'י במלואה, האות א' המייצגת את הקדוש ברוך הוא, שואף עוד יותר לאפס, ולמעשה הסיכוי שהתוצאה שהתקבלה לנו פה אינה מקרית, היא בערך כמו הסיכוי שמגדלי עזריאלי ייווצרו מעצמם ויחצבו מאיזשהו הר על ידי כוחות הטבע בלבד, ללא התערבות נוספת, כולל המעליות, המדרגות, המזגנים ושאר הצנרת של המבנים. כלומר זה ודאי מתוכנן ולא מקרי. בואו נתבונן עוד יותר לעומק ונכתוב את ערכי הגימטריה הקטנה של האותיות המכילות את הסדרה. נקבל 1, 3, 5 ו-8. קרו כאן מספר דברים ראויים לציון. קודם כל, שוב קיבלנו מספרים מסדרת פיבונאצ'י, שזה אמנם לא מאוד סביר, אך יכול לקרות, אך שימו לב, המספרים 1, 3 ו-8 הם של אותו צד בסדרת פיבונאצ'י, הצד של האות א', והנה, 3 האותיות שערכיהן המספרי הוא בצד הזה של הסדרה הן א', ל' ופ', אשר איתן מאייתים את האות א', כלומר יש קשר מהותי ביניהן, וזה כבר צירוף שהסיכוי שלו נמוך מאוד. האות ה' נשארה לבד, וגם ערכה המספרי הוא בצד שלה של סדרת פיבונאצ'י, והיא לבדה מייצגת את הקדוש ברוך הוא, כנהוג לסמן ה' עם גרש כשמתייחסים לקדוש ברוך הוא. בנוסף, אם נפתח את ספר התורה, נגלה שמיד לאחר מעשה בראשית, בפרק ב' פסוק ד',
כתוב לנו סיכום של מעשה בראשית, אשר בו מתגלה שם השם המפורש י' כ' ו' כ', בהקשר של מעשה בראשית לראשונה, ככתוב, אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם, ביום עשות אדוני אלוהים ארץ ושמיים. והאות ה' שבמילה בהיברעם נכתבת בצורה יוצאת דופן בספר התורה, וכמובן שכך היא מופיעה גם בספר התורה שאצלכם בבית. חז"ל הסבירו שהסיבה לזה היא שבאות ה' הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כלומר היא האות של מעשה בראשית, והם המשיכו והסבירו שניתן לקרוא את המילה בהיברעם בה' ברעם, כלומר באות ה' ברעם. כמובן שניתן להרחיב על זה עוד הרבה מאוד. כמו כן, אם נכתוב את האותיות לפי ערכם המספרי, נקבל שאת המילה אל אנו קוראים מימין לשמאל, ואת המילה פה אנו מקבלים בקריאה משמאל לימין, שזה בהתאמה מושלמת לכתוב בתורת הקבלה, שכן המילה אל מייצגת את החסד בצד ימין, והמילה פה מייצגת צמצום בצד שמאל. במעשה בראשית, בפרק המתאר את 6 ימי המעשה, כלומר בפרק הראשון, יש בדיוק 31 פסוקים, כמניין שם השם אל, והנה התקבלו לנו שתי מילים בהכרח מתמטי על ידי הסדרה עצמה, המילים אל ופה, והאותיות של המילים האלו מכילות את המתמטיקה הקשורה למבנה היקום כולו, מקטן עד גדול, של הצמחים, בעלי החיים ובני האדם, כלומר, יחס הזהב וסדרת פיבונאצ'י בצורה מושלמת ואינסופית. והמילים האלו, אל ופה, למעשה מספרות לנו כיצד נעשתה הבריאה, בדיבור של הקדוש ברוך הוא. כנאמר, ב10 מאמרות נברא העולם, וכפי שמופיע בתורה עצמה, ויאמר אלוהים 10 פעמים במעשה הבריאה. אז הקדוש ברוך הוא ברא את היקום בדיבור, וכמובן שאין לו גוף ולא דמות הגוף, אלא מדובר בפה רוחני שמשפיע על היקום הפיזי בין היתר. בדומה לצורה שבה הנשמה הרוחנית שלנו מפעילה את הגוף הפיזי שלנו. ויאמר אלוהים, יהי אור, ויהי אור. ואנו, בני האדם, מדברים באמצעות הפה כמובן, ולכן מתבקש שנבחן את השם אדם, ונראה, האם יש קשר מהותי בין השם התורני שלנו לבין היכולת שלנו לדבר? שכן, זהו מכנה משותף של צלם אלוקים, היכולת לדבר. המילה אדם ערכה 45, כמניין מספר הכרומוזומים המשותפים לזכר ולנקבה, ולפי התורה, 3 שותפים באדם, האב, האם והקדוש ברוך הוא. את הקדוש ברוך הוא מייצג את האות א' במילה אדם, ואת המעבר הגנטי, הבשר ודם, מייצגות האותיות ד' ומ', כלומר דם. מעניין לציין שחיבור של אב פלוס אם ביחד בדיוק 44 כמניין דם. אז ראינו שהאות א' צופנת את סדרת פיבונאצ'י עד אינסוף, כפי שהאותיות א' ול' צופנות את הסדרה עד אינסוף, שזה צד ימין והחסד על פי הקבלה. ומדהים לגלות שכשבוחנים את המילה אדם, גם מקבלים את אותו הצד בסדרת פיבונאצ'י בצורה מושלמת ואינסופית. אבל זה נעשה אפילו עוד יותר מרשים, כשאנו בודקים את החלוקה של המילה אדם לאלף ודם, כלומר המרכיב של הקדוש ברוך הוא והמרכיב מההורים, שאלו צדדים של חסד וצמצום ימין ושמאל לפי הקבלה. אם נפחית את האות א' ונבחן את המילה דם, שוב נקבל את סדרת פיבונאצ'י בצורה מושלמת ואינסופית, מהצד השני המשלים את הסדרה. ובנוסף, המילה אדם ללא פירוק נותנת לנו צד אחד של הסדרה, צד ימין, וביחד עם האותיות המרכיבות את המילה פה, הפותחות את הצד השני של הסדרה, צד שמאל, שוב יש לנו את כל סדרת פיבונאצ'י בצורה מושלמת ואינסופית. עכשיו נבין גם את מהות המילים אברה כדברה, אברה כדבריי, וכפי שהקדוש ברוך הוא ברא את היקום בדיבור, כך הוא נתן לנו כוח אדיר בדיבור שלנו. יש עוד מילה בעלת 3 אותיות אשר היא מייצגת את הקדוש ברוך הוא, ויש לה חלוקה דומה למילה אדם, המילה אמת. אמת בגימטריה קטנה יוצא 9, ואילו ההפך, שקר, שזה ההפך מאמת, יוצא 6, שזה 9 הפוך על ראשו. בנוסף, מהות המספר 9 היא עקביות במכפלה. כל
כל מספר שמוכפל ב-9, סכום הספרות שלו יוצא שוב 9. ממש לא כך עם המספר 6, אשר שם אין עקביות, והוא מספר המייצג את החומר, שכן לחומר יש 6 צדדים, למעלה, למטה, ימינה ושמאלה, קדימה ואחורה. בנוסף, המילה אמת זוהי מילה שמתחילה באות הראשונה, א', ונגמרת באות האחרונה, ת', ובנקודת חיבור באמצע, האות מ'. כך הוא האדם הדובר אמת. אומר את כל מה שרלוונטי לדבריו מההתחלה ועד הסוף, בלי לדלג על הדרך. ואילו זה שאומר שקר חלילה, מתחיל מנקודה מסוימת הנשענת על אי אלו דברים, ומשם מתקדם בדרך מפותלת כמו דרך זחילתו של הנחש. כך גם מורכבת המילה שקר, מתחילה באות הכמעט סופית שין, אך לא באמת סופית, וממנה עוברת לאות קרובה לה, אבל לא זו שעקבית לה, ומשם עוברת לאות שביניהן. כלומר, אין פה סדר תבניתי אלא דרך פתלתלה. קריאת שמע מסתיים במילה אמת, והאמת היא גם החותם של הקדוש ברוך הוא. וכידוע, כל הציבור חוזר בקול גדול על המילה אמת לאחר קריאת שמע. נבחן את המילה אמת בתוכנה, ונגלה שהיא נותנת לנו את סדרת פיבונאצ'י בצורה מלאה ואינסופית. שוב, צד החסד, צד ימין. כאשר משמיטים את האות א', האות המייצגת את הקדוש ברוך הוא, אז האדם לא מחובר לאמת, ולמעשה הוא מת. לכן הקדוש ברוך הוא מתייחס למי שלא מחובר לאמת כאל מתים מהלכים. ככתוב, לא אחפוץ במות המת. איך המת יכול למות? מדובר בגוף ונשמה. הנשמה היא החלק שבאמת חי, והגוף בסך הכל לבוש לנשמה. ולכן אנו מקבלים התאמה מושלמת של המילה מת לצד שמאל של הסדרה, צד הצמצום. שוב בצורה מלאה ואינסופית. בדיוק כמו עם המילה דם הנובעת מהמילה אדם ללא א'. וכמובן שהפלא הזה היה מתוכנן מראש, שכן הערך הגימטרי של סדרת פיבונאצ'י ובראשית הוא 913. לפניכם סרטונים נוספים מומלצים מאוד לצפייה. אנא שתפו חברים ומשפחה למען זיכוי הרבים והפצת המידע. הגיע הזמן להתאחד סביב האמת בתורת ישראל. תודה רבה.